שלום לכולם, היום אני ממש שמחה לארח את חני יזרעאלי נוי בשרשרת הטיולים בערוץ הפודקאסט הקהילתי סיפור 555. חני היא מורה רוחנית להתפתחות אישית ותודעתית ומנחת מסעות תודעה מדהימים. חני מייסדת בית הספר למסתורין לחוכמת למוריה, וכבר שנים רבות היא מובילה אנשים בתהליכי התפתחות, ריפוי והתעוררות רוחנית. חני מלמדת תקשור והילינג, אלכימיה רוחנית וחיבור לידע תודעתי כמו מפתחות חנוך, יחד עם עבודה עם תרבויות כוכבים ותדרי תודעה מאוד מאוד גבוהים. בין היתר, חני מובילה מסעות רוחניים למקומות עוצמתיים בעולם, מקומות שנחשבים שערים אנרגטיים להתעוררות הנשמה, והיום נשוחח איתה קצת על המסעות האלה. חני, ברוכה הבאה, איזה כיף וואי, לארח אותך רואים כאן. שאני מסמיקה? לא רואים, לא רואים. אוי, רותי, לאיזה כיף לי שאת מארחת אותי. אני כמוך גם מובילה מסעות במעגל הצבעים. שמעני למוריאני שלך שבאחד המסעות שלנו, זה היה חלק מהגילוי של המשך המעגל, המשך השיטה. זהו, היום אנחנו סוגרות, רק להגיד לצופים שלנו שאנחנו סוגרות מעגל קטן, כי את המסע הרוחני הראשון שלי אני עשיתי איתך להר שסטה, ושם היה לי איזשהו גילוי להמשך המעגל. מדהים. וזה מדהים, ועכשיו אנחנו סוגרות את המעגל הזה. תודה לשרשרת הטיולים. ממש. אז חני יקרה, אני לא נבזבז זמן, כי יש הרבה שאלות, ואני רוצה כמה שיותר שנדבר על הטיולים המדהימים שאת מוציאה. תספרי לנו, איך התחלת עם כל הנושא של המסעות הרוחניים? האם הייתה לך איזושהי חוויה מסוימת או קריאה פנימית שהובילה אותך לעולם המסעות הרוחניים? טוב, זה באמת תמיד השאלה המיוחדת, מאיפה הכל התחיל, מאיפה השיגעון הזה, מאיפה הכוח הזה, להמשיך ולהמשיך את המסעות האלה שבעיניי הם בהרבה דברים מסעות משנה חיים. אז אני במשך שנים, מאז שהחלפתי מקצוע, הייתי מורה לחינוך גופני, מורה לאירובי, לספינינג, עשיתי את הצ'יינג' הזה, הלכתי על האמת שלי, הלכתי על הדבר שהכי הכי הכי הייתי מחוברת אליו, וזה עולם התודעה, עולם הרוח, עולם התקשור, המרחבים. תמיד הייתי סקרנית, ושנים עבדתי עם האנשים בתהליכים אישיים, בקורסים וסדנאות, וראיתי שאנשים צמאים לחיבור עמוק לנשמה שלהם, לזיכרון הרוחני שהם נושאים בתוכם. ונקודת המפנה הראשונה שלי הייתה בתוך המסע הרוחני הפרטי שלי, מתוך החיפוש הרוחני העמוק שלי, להבין עוד מציאויות, להבין עוד מה שלא נראה לעין, ושיש כל כך הרבה דברים שמחכים לנו להתגלות. אז הנקודת מפנה המשמעותית ביותר של חיי, אני ממש יכולה להגיד, זאת הנקודה המעצבת שלי, הייתה ביום, ב-2010, ביום ששמעתי את הקריאה להגיע להר שסטה. עד אז לא ידעתי, לא שמעתי, לא ראיתי, לא הבנתי, ואני הרגשתי מגנט מטורף מתחבר לי ללב, והגעתי אליו. ורותי יודעת הסלוגן שלי, שזה סיפור אהבה בין הר לאדם, ממש ממש. אז השהייה במקום הזה הדליקה את הניצוץ האלוהי שבי. כאילו משהו אחר, בנוסף לדברים שאני עוד עושה, התפתח, ואז באמת הגעתי להר שסטה, והגעתי עוד פעם, כי אני קיבלתי ממש הוראה מגבוה, שיש לי שליחות, לא ידעתי מה היא, לא ידעתי מה רוצים ממני, כולה נקראתי להר, ואז באמת מתוך החניכות שעברתי שם עם מורות רוחניות, גם קיבלתי להקים או לפתוח מחדש את המוסד שנקרא בית ספר למסתורין, וזה קרה,
וגם קיבלתי המון ידע והמון קורסים עבור הלימוד בבית ספר הזה, וגם התבקשתי להביא קבוצות כדי שיחוו את המסע העמוק שלהם. מדהים. ובמהלך השנים ידעתי שאני נקראת למקומות בעולם במקום שהנשמה שלי חייתה. לגמרי, לגמרי אני יכולה להעיד שכל המקומות שאני מבקרת בהם בעולם, שהם קשורים לסיביליזציות עתיקות, יש לי שם חלקיקי נשמה. אז קודם כל אני באה לאסוף אותם, ואז אני באה להתחבר למקומות האלה שמשהו בתודעה נפתח בצורה מאוד מאוד עמוקה, וזה חלק מהסיבה להביא אנשים למקומות האלה. וואו, זה מדהים. הם מרוויחים וכולנו מרוויחים. האמת שזה רווח לכולנו. אז מה שאני רוצה לשאול אותך, אני יודעת שאת עובדת עם תרבויות הכוכבים ואילינג ואלכימיה ותהליכי התפתחות, כמו שאמרתי בהתחלה. אז איך את משלבת אותם במסעות הרוחניים שלך? תספרי לנו קצת, ממש מתוך מה שקורה שם. זה לא מספיק שאני חוויתי את ארשסט, אני רוצה שגם אחרים, דרך מה שאת מספרת, יחוו את זה. כן. אז קודם כל, הכל מחובר להכל. הכוכבים, המקומות, הערים, האגמים, הפירמידות, מעגלי האבנים, הכל מחובר להכל. זה אחד הגילויים המדהימים שנשכחו מאיתנו. ולכן אני מקדישה את חיי לפתיחת שערים, כי זה מה שקרה לי, והיה לי מאוד טוב בזה, ולכן אני מקדישה את חיי, גם בעסק וגם במסעות, לפתיחת שערים של ידע עתיק, של ריפוי, של התעוררות רוחנית. ולכן זה הכל מחובר להכל, כי תהליכי התפתחות עמוקים בעיניי יכולים להיות מאוד נחמדים בחדר או במרכז הרוחני שלי, אבל אין דבר יותר חזק, עוצמתי ובזמן קצר, מאשר להיכנס למעבדה הזאת שאנשים יוצאים מהבית שלהם, מהסביבה שלהם, מהמציאות שלהם, ונכנסים לאיזושהי בועה במשך 10 ימים, בתהליכי עומק, בתקשור, במקומות המיוחדים האלה, ולכן כל מה שאני עושה וכל מה שאני מלמדת נכנס לתוך הסדנה הזאת שאנחנו עוברים תוך כדי, ובטח ובטח, אם את זוכרת את הסקאי-וואץ', את החיבור לכוכבים, את התקשורת עם הכוכבים, כי המקומות האלה שאנחנו יוצאים הם מקודדים, הם לא סתם איזה מקום, אלא תרבויות האור קידדו וקהילו את המקומות האלה. אז לא סתם, זה לא רק טבע מהמם, זה לא רק אנרגיות מדהימות. המסע הזה הוא מסע של פגישה עם עצמי. זה אחד הדברים. אנשים פוגשים חלקים מאוד עמוקים של עצמם, תוך כדי הם מתחברים הרבה יותר במהירות, הם מוכנים לעשות שינוי, הם כמו איזשהו חומר ביד היוצר, והם מגלים מחדש את הכוח הפנימי שלהם. אז אם את וואו. זוכרת, אני עושה הילינג ותקשור ופתיחת לב ותהליכים שמאניים, ומגיעים מסרים, ויש באמת באמת חגיגה מאוד מאוד גדולה בתוך המסעות האלה. איזה יופי, זה כל כך כיף לשמוע, כי זה מחזיר אותי למסע הראשון שלי, ולכן זה ממש כיף לי לשמוע, ואני זוכרת מה חוויתי והרגשתי. אני רוצה לשאול אותך, חני, על המקומות, תגידי לנו לאיזה מקומות, כי אני הבנתי שכבר מזמן זה לא רק ארשסטה, לכן אני רוצה שתספרי לנו לאיזה מקומות את מוציאה, וגם איך אדם יכול להחליט לאן לנסוע, עם כל כך הרבה מקומות רוחניים, לאן לנסוע, אם יש משהו שיותר מתאים למישהו אחד ולשני פחות, או איך אפשר להחליט אם את מכוונת את האנשים לאן לנסוע? ספרי לנו על זה קצת.
אז תראי, כיוון שכדור הארץ הוא רשת של מרכזי אנרגיה, שהיא מתבטאת בהרים, באגמים. הייתי עכשיו למשל בפרו, הגענו לאגם טיטיקקה, המדריך המקומי אומר, את יודעת, זה חלק מלמוריה. אוקיי? זאת אומרת, כל כדור הארץ הוא רשת משדרת, אנרגטית, שהציוויליזציות העתיקות השאירו עבורנו. ובמהלך כל השנים הארוכות האלה שאני מובילה מסעות רוחניים, אני יודעת שמתוך הניסיון הרב, וגם הניסיון האישי שלי, אני יודעת מה זה עושה לי, קודם כל, הם ממש יכולים להאיץ תהליכי התפתחות פנימיים, כי כל מקום כזה שאני נוסעת עליו הוא מוקד אנרגיה עתיק, שהוא מחזיק גם אנרגיה אנומלית, לא רגילה, לא אנרגיה רגילה של הבית שלי, אנרגיה עתיקה ועוצמתית, והמקומות האלה שמורים על ידי התרבויות, ולכן ההיסטוריה והמודעות האנושית נפגשים בכל המקומות האלה. אני אומרת שבנוסף להיותי מורה רוחנית ומנחה, אני גם תרפיסטית, ולכן חלק גדול מהמסעות האלה מוקדש לעבודה רגשית עמוקה. ובמהלך השנים, כשאני מובילה את המסעות האלה, שנחשבים למקומות רוחניים מאוד עוצמתיים, קורה הכיוונונים שאני מכווננת, אנשים באמת עוברים תהליכים, וואו, מכונת כביסה, ואני יכולה להכיל את זה, ולקבל את זה, ולכן מהמסע הראשון שלי להר שסטה, זה התרחב, כי הנשמה שלי קראה לי לכל מיני מקומות, אז אם הר שסטה זה המסעות שלי, אני מחכה כל שנה להגיע, אז אני גם ב-16 שנה האלה גם יוצאת להוואי, לסקוטלנד, לאנגליה, למלטה, לפורטוגל, לנפאל, להודו, לפרו, וואו. עכשיו אני גם אצא לבוטן, יש כל מיני מקומות כמו איי הפסחא שאני אגיע אליהם, דמנור, זאת קריאה. זאת קריאה, כמו שאני נקראת למקום מסוים, בדיוק אותו הדבר, אנשים מרגישים את הבום הזה. כמו שאת אמרת, אוקיי, אני צריכה לנסוע לשם, גם אם הם לא מכירים ולא יודעים, הרבה מאוד אנשים אפילו לא מכירים. פתאום מישהו מהלמעלה, מהחלקים הגבוהים, מהנשמה הגבוהה, מתחבר אליהם ולוחש להם באוזן, לכאן אתם צריכים לנסוע. עכשיו, כמובן שאנחנו מכירים את המימד הארצי, הרבה מאוד אנשים שאומרים אני רוצה לנסוע, מתחיל הפחדים הפנימיים, הרבה מאוד אנשים מתקשים להכיל את הקריאה הזאת, ואז יש כל מיני תירוצים, והם לא יוצאים, או שהם יוצאים אחרי כמה שנים, או שהם לא יוצאים בכלל. כי איך ההדרכה אומרת? אנחנו מניחים בפניכם את המתנה. עכשיו זה החלק שלכם. ובאמת אני אומרת, המסע מתחיל מרגע הקריאה. זה החלק הראשון. איך אני מתגברת על ההתנגדויות ועל הפחדים ועל מה יהיה ועל כל מיני אמונות, ומצליחה להגשים את המסע הזה, להתגבר על הכל, וכשאני על המטוס, זה כבר עברתי הרבה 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 תהליכים בשביל להגשים עבורי את הדבר הזה. את יודעת, אני זהו. רק רוצה להגיד משהו במאמר מוסגר, שאת המסע הראשון הרוחני שלי להר שסטה, אני בכלל קיבלתי במתנה. ככה נכון, עם נכון, זאת שירז. הייתה הקריאה הכי, ולא כל כך רציתי לקבל את המתנה, מתנה מאוד יקרה, אבל בסופו של עדיין. דבר, אבל בסופו של דבר, באמת, אז תמשיכי, מה רצית לומר? שככה אנשים אז אני אומרת, מחליטים על... כשאנשים בקריאה הזאת, הם עוברים פתיחת לב. אם אנשים רוצים לנסוע לאנגליה, אז נשים שנזכרות בתקופות האלה של האלות, של הפיות, לכל מקום יש את הזיכרון שפתאום יוצא החוצה. אז לכן אני אומרת, אני רק הצינור פה, אני לא מחליטה לאיפה אנשים נוסעים. אני דבר אחד יודעת, המקום צריך לקרוא לי. ברגע שהמקום קורא לי,
אז יש כבר את התדר הזה שיגבה ויתמוך באנשים להתמגנט אל הקבוצה, ואת יודעת, הקבוצה היא חלק מקבוצת נשמה, כל מה שאנחנו עוברים בתוך המסע אנחנו אמורות לעבור, תמיד זה שיעורים, תמיד זה שיקופים, בגלל זה אני אומרת, המסע הוא קודם כל מסע אישי בתוך הקבוצה, כי אני בתוך המסע הזה, אני נפגשת עם אנשים, אני נפגשת עם הילדות שלי, אני נפגשת עם כל מיני פצעים, ואם אני מצליחה לטפל בהם, תוך תובנות עמוקות על החיים שלי, אני מצליחה לעבור ריפוי רגשי, אני מרגישה שהתחברתי מחדש לנשמה שלי, אז הרבה אנשים אומרים, החיים שלי לפני, והחיים שלי אחרי, זה משהו אחר לגמרי. את יודעת, אני רק רוצה להגיד לך משהו, שאני חוויתי אותך במסע להר שסטה, אני חוויתי את זה שאת נותנת את כל כולך, אפילו חני של היומיום, קצת אפילו נדחקת הצידה, מתבטלת, ואת בהקשבה מלאה לצרכים של האנשים בקבוצה. אני לא ראיתי דבר כזה, באמת חוויתי את זה בצורה כזאת, ושאפו על העניין הזה. כי כן, כנראה שאת מבינה את התהליכים שאנשים צריכים לעבור. אז את יודעת, זה תפקיד, זה שליחות, זה הסרוויס שלי. כאילו, תחשבי, רותי, מה אנחנו עוברים בתוך מסעות? כל כך הרבה, כל כך הרבה דברים, ואני עושה את זה בין 4 ל-5 פעמים בשנה, כפול 16. אני, אני ממש מודה על כך שיש לי את הגיבוי האנרגטי מהדרכות להמשיך ולעשות את זה, יש לי את הגיבוי ממני, ויש לי גם משפחה שתומכת בכל התהליך הזה, כי זה באמת לא משהו פשוט לקום, לעזוב את הכל, לסגור את המרכז הרוחני, לעזוב את המשפחה, ולנסוע עם קבוצת אנשים שלא את כולם אני מכירה, ולהתחיל לעשות עבודה איתם. זה לא פשוט, אבל זה מאוד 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 משמעותי, וזה חלק מהתפקיד שלי. מדהים, זה באמת מדהים. עכשיו, יש לי שתי שאלות שאני רוצה להספיק לשאול אותך. אחת, אני אמרתי לך מראש שאני אשאל, ואחת, אני שואלת אותך בהפתעה. כי או, זה צריך להיות בהפתעה, לא, אותך אי אפשר להפתיע, אבל בכל זאת. אז אפשר. השאלה הראשונה, מה בעינייך הייעוד המרכזי שלך היום, שאת מביאה לרוחניות בדור הזה? כי את עושה כל כך הרבה דברים. האמת היא שהדור שלנו, רותי, הוא הרבה יותר פתוח. הוא הרבה יותר פתוח. אני מרגישה מתוך המפגשים הכל כך רבים שיש לי בבית ספר למסתורין במרכז, שאני דווקא רוצה היום להתלבש על הדור הצעיר יותר. הם משום מה, יש חלק מאוד מאוד פתוחים, אבל יש חלק שהם כאילו איבדו לגמרי את הקשר, איבדו לגמרי את החיבור, מה שעוד לנו, ילדי האינדיגו, בנות האינדיגו, עוד קצת יש. הדור הצעיר שהוא אמור לגדל את הדור הבא של מאסטריות ומאסטרים ושליחים, שזה הילדים, ילדי הקריסטל, אז אני מרגישה, קודם כל אני מרגישה לגמרי בייעוד שלי, זה הייעוד שלי, אני מורה, אני מטפלת, אני מנחה, זה ממש, ואני בת אדם קודם כל, אז אני מבקשת את העזרה הזאת, לעזור לאנשים להיזכר, להיזכר מי הם, מאיפה הם באו, מאיזה כוכבים, להיזכר בעוצמה הפנימית שלהם מבלי לפחד, מבלי לחשוש, במיוחד נשים, שלא לדבר על המצב של הגברים שאיתם יש איזשהו עניין, משהו אבולוציוני, מונע מבעדם להיפתח לאנרגיה הנשית שלהם, למרות שיש, אבל אני רואה כמה גברים יש במסעות שלי וכמה גברים יש בסדנאות שלי. אני מאחלת לכדור הארץ את התהליך החזק ביותר של התעוררות תודעתית, של אותה תודעת אהבה שהייתה בלמוריה, אותה תודעת אחדות, שאנחנו רואים שהיא לא קיימת, היא אולי בתאי אור, אבל אנחנו חיים בתקופה מאוד מיוחדת, שאנשים
כן מרגישים את הקריאה הפנימית להתפתח רוחנית, לשאול שאלות, לחיות מתוך משמעות עמוקה יותר, וזאת השליחות שלי. ליצור את המרחבים האלה, דרך הלימוד שאני מלמדת, דרך התקשור, דרך הייעוצים, דרך המסעות המקודשים, להפגיש את האנשים עם השליחות שלהם. מדהים, מדהים חני, זה פשוט מקסים מה שאת אומרת. והשאלה שלי בהפתעה, ואם יישאר, אני אשאל אותך אחר כך עוד שאלה, אם יישאר לנו זמן, כל פעם מתעורר אצלי עוד ועוד. השאלה שלי בהפתעה, כל כך הרבה מסעות רוחניים הוצאת, וכל כך הרבה מקומות מדהימים, באמת מקומות מדהימים. אני רוצה את המקום שהכי את חווית אותו, איזושהי חוויה, אני רוצה איזושהי חוויה שתספרי מאיזשהו מקום שאת חווית. טוב, את יודעת שיש לי סיפור אהבה, ז'תם, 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 על הר שסטה. אני מרגישה שהאנרגיה של ההר הזה היא כמו, את היית רותי, זה אהבה, אהבה טהורה. אני מרגישה שם ילדה בת 12, הלחיים שלי שם סמוקות, הפנים שלי מתוחות כאילו אני עושה מתיחת פנים, את ראית את זה? יש למקום הזה השפעה מחושפת עליי. אני יכולה להגיד שבסקוטלנד למשל ובאנגליה הייתה לי פתיחה מטורפת של המכשפה הטובה שבי. אני בעקבות זה התחלתי לעבוד עם שמנים, עם צמחים, עם קטרות. וואו, אני מלמדת נשים לבנות את מטאטי המכשפה. אין לי שום לימיט, אין לי שום כלום. השמיים הם הגבול. לאחרונה הייתי בפרו, וואו, איזה מקום. אני הרגשתי ממש שאני חוזרת בזמן. הרגשתי התעלות פנימית, הרגשתי את החששות שעוד היו לי, איך הם נרפאים, איך המקום הזה שהוא חלק מתסקית הנשמה שלי, איך המקום הזה מרפא אותי עוד ועוד ועוד ותומך בי. את החוויה המטורפת ביותר באוקטן גבוה שאי אפשר אפילו לתאר אותו, חוויתי במהלך 10 שנות מסעותיי למצרים. וואו, וואו, מצרים זה מסע באוקטן גבוה, כי יש שם פערים מטורפים. מצד אחד זו מדינה מוסלמית, רעשנית, לא נקייה, המון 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 ערבית. מצד שני, אתה צריך להיכנס רגע, ללכת 6,000 שנה אחורה בזמן, ולהיות האדם או הכהנת או המורה או האישה הזאת שהייתי אז. והתהליך הזה של לעבור את המימדים האלה, שכל הזמן עוברים מימדים, הוא תהליך אחד החזקים שיש, אחד החזקים שיש. ולשמחתי, הקימו באיטליה מקום שנקרא דמנור. דמנור זה על שם העיר המצרית של הורוס, שאותו מנהיג כריזמטי בשם רוברטו, אמר שהוא רוצה להמשיך את חוכמת מצרים. אז הוא בנה מתחת, ככה ליד טורינו, ליד מילאנו, בין מילאנו לטורינו, הוא בנה מרחב עם מקדשים, עם התייחסות לכל הסיביליזציות, עם שפת האור של אטלנטיס, עם כל מיני שרטוטים, ושם כשאני מגיעה, אני מרגישה שיש לי את המקום הזה להמשיך ולעבור את האלכימיה הפנימית הזאת. רותי, מסתבר שיש לנו כל כך הרבה גלגולים שעברנו, שכל פעם נחשף עוד ועוד משהו. מצד אחד מתרחש ריפוי רגשי, שמסלק את הפחדים, את האמונות המקבילות, את כל הטררם הזה בראש, ואז נחשפת עוד שכבה של עוצמה, של טוב, של ריפוי, של אינטואיציה, וזה החגיגות האלה. וואו, זה מדהים. שלא לדבר על הוואי. שלא נדבר על הוואי, כן. לא, הייתי הוואי, בהוואי כן, וחוויתי, הוואי וואו. זה תהליך, הוואי מבחינתי, כיוון שאני בשני איים, מצד אחד, הקונדליני עובד באי הגדול בצורה מטורפת, האש שורפת את הכל,
את כל מה שאפשר, ואז כשאני עוברת למאוי, הלב של המוריה, המים האלה מרגיעים, איזה מסע מטורף זה להוואי. הוואי זה למוריה העתיקה, נכון? זאת הוואי. הוואי, כן. 8 האיים של הוואי הם בני מיליוני שנים, שמה בעצם קודדה הציוויליזציה הנאורה הראשונה של הזמן ההוא של כדור הארץ, כי עד אז היו כל מיני מינים, ופתאום מתוך המינים האלה, סוטה ככה מתוך הסטייה הזאת יצור, שהופך להיות אדם, הופך להיות בונה, הופך להיות מדבר, הופך להיות כזה שחי בתוך משפחה, וזה בדיוק הגנום האלוהי, אותו ניסוי שהפליאדות, שהאוריונים, שהרקטורים, שהסיריאנים, שהוונוסיאנים, שהאנדרומדים עשו באותם בני אנוש שחיו שם על הפסגות המבודדות האלה. הייתה שם אנרגיה מאוד מאוד טהורה, ושם התרחשו הניסויים של הסיביליזציה, שאנחנו בעצם הצאצאים שלה. מדהים, ממש מדהים. אני רוצה ב3 דקות שנשארו לנו, אני רוצה שתפרסמי את המסע הבא שלך. תגידי לאן את לוקחת, ומה, כמה אנשים, כן, תפרסמי קצת את המסע. כן, יש כן. לך 3 דקות לזה, וזה 3 דקות זה הרבה זמן, אנחנו ראינו את זה באזעקות, נכון? נכון. אז זהו, סוף סוף אפשר קצת לנשום. עד עכשיו הכל היה קפוא. אז אני כן, השנה יוצאת ל4 מסעות, אחד בוטל למלטה, לא נורא. אז אוקיי. אני, כמו שסיפרתי, אני יוצאת לאותו מרחב הוליסטי מדהים שנקרא דמנור איטליה. באמת מקום, אני אומרת קל, קרוב, 7 ימים, נופים משגעים, כל הפסיליטי, בשביל להגיע אל המקום הזה ולהיכנס לבועת ריפוי, התחדשות וחישוב מסלול מחדש. זה ביוני, בין 4 ל10. מ4 עד 10 ליוני, 7 ימים של כיף, אין ג'טלג, באמת משהו מיוחד למי שרוצה רגע לעשות את הקפיצה הזו ולהיכנס לתוך חלקת האלוהים הקטנה המדהימה הזאת. ביולי, כרגיל, ז'תם, I love you, אני נוסעת להר שסטה, מסע של 10 ימים, וואי, המקום הזה, יש לנו קרוב ל30 לוקיישנים, כל לוקיישן יותר חזק מהשני, יותר אוהב מהשני, יחד עם צוות שעובד איתי שם, שעוזר לקבוצה בתהליכים, באמת, בית הבראה, כמו שהפעם אמרו, בשמורת טבע מדהימה, עם גם, עם רפצה בתוך אגמים, ובאמת משהו מאוד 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 מיוחד. נפאל ובוטן באוגוסט, יאללה, הממלכה וואו, הבודהיסטית היחידה שנשארה שם אי שם בתוך ההימאליה. אנחנו עושים מנפאל, יומיים בנפאל וקופצים אל המנזרים, אל הנזירים, אל השקט, אל החמלה, אל מקום שהכריז שהוא חי בתודעת עושר. אני רוצה להרגיש את זה. נפלא. ותשיעי, תשיעי עד ה-19 לנובמבר, כמובן, הוואי מחכה לי. וואו. 2 האיים המטריפים האלה, האי הגדול זה האי של הצ'קרות התחתונות, האש שעובדת שם על האלכימיה, ואז מאוי, האי הקסום של האנרגיה, של הלב, של המוריה, מסע בלתי איזה נשכח. כיף. איזה יופי. חני היקרה, אני מה זה רוצה להודות לך. היה לי פשוט מרתק לשמוע, למרות שאני מכירה, היה לי מרתק לשמוע, ותודה רבה שהסכמת להתארח פה. תודה. תודה רותי שפנית אליי על המיזם המהמם הזה, איזה כיף. נכון, ממש מיזם מדהים. תודה.